ברוכים הבאים לסרגל, אני ליאת שפיר, אני מנחת הורים, והיום אנחנו נעשה איזושהי פגישת היכרות ראשונה. אתם תספרו לי יותר עליכם, על המשפחה שלכם, הילדים שלכם. בסוף המפגש, אם תצטרכו שאלות הכוונה, כמובן אני כאן. בסוף המפגש אנחנו נקבע מטרות להדרכה ונצא לדרך, אז שיהיה לנו בהצלחה. בואו תספרו קצת על עצמכם, שלי. אז אני שלי, בת 30, מקריית מלאכי, עצמאית, אמא ל4 ילדים. ואני איתן, בן 33, אבא ל4 ילדים, נשוי לשלי, ואני במקצוע שלי זה איש דיאגנוסטיקה של ציוד מכני הנדסי. אז ספרו לי על הילדים שלכם, בואו נתחיל ככה מהסדר הכרונולוגי. אז יש את ספיר, בת 9, אחריה יש את אריאל, בן 7, יש לו אוטיזם על הרצף, בתפקוד בינוני, יש לו גם מוגבלות שכלית, ועד יש תאומים, בן ובת, אוריאן, חנה ויונתן, בני 3.5. מה בשבילך ההורות המאתגרת? האתגרים שלך? האתגרים, אז קודם כל התופעה שהופיעה כאילו בשנתיים האחרונות כבר, יש לו בעיה בביסות התחושתי, וגם לדעתי זה גם יושב על התנהגות, שהוא מתפשט בלי בגדים. הוא לא רוצה לשים בכלל שום בגדים, והוא מסתובב ככה בבית. זה כאילו מאוד מאתגר עבורי. מה שמאתגר עוד, גם נגיד כאילו בסביבה, שנגיד את יוצאת איתו למקומות ציבוריים, ואז כאילו מבטים של אנשים שמסתכלים, כי הוא נראה, בתכלס, הוא נראה ויזואליות רגיל. הוא ילד גם מאוד יפה. וכאילו, הרבה אנשים לא יודעים מה זה. ואז כאילו הם חושבים שזה משהו התנהגותי, ואז כאילו הם מעירים לך המון פעמים, ויש כאילו כל מיני מבטים של אנשים. זה באמת לא נעים כאילו לשמוע את זה. כי גם ככה ההתמודדות היא לא פשוטה ומורכבת, אז כאילו לבוא ולשמוע אנשים אחרים, זה גם נורא קשה הרבה פעמים. מה עוד קשה לי? קשה לי כאילו עם האחים האחרים בבית, שבעצם הרבה פעמים צריכים לשלם את המחיר בגלל אריאל. איזה מחירים הם משלמים? למשל שאנחנו רוצים לצאת למקום מסוים ואנחנו כאילו מנגישים, אנחנו מעדיפים לצאת למקום נגיד שהוא עם פחות המוני, כמה שפחות אנשים בגלל אריאל. אז באמת אנחנו הרבה פעמים מוותרים על מקומות כאלה בגללו והולכים למקומות אחרים, שכאילו הם לא רוצים הילדים האחרים, אז זה כאילו מתנגש באיזשהו מקום. גם נגיד למשל שספיר רוצה להביא חברות הביתה, ואז כאילו כל הקטע אמרתי לך שהוא מתפשט וערום בבית וזה לא מתאים כל כך. אז באמת משהו שאנחנו רוצים עכשיו לעבוד עליו, לכן גם הגענו לפה, זה גם אחת הסיבות באמת שהוא יסתובב ולהרגיל אותו להיות עם בגדים. נורא קשה לי שהוא גם לא מתקשר ולא משתף אותי ברגשות שלו ובדברים שלו, ואז במהלך היום נגיד הוא הלך לבית ספר, ואז הוא חוזר מהבית ספר, ואני שואלת אותו, אריאל, איך היה בבית ספר? הוא לא משתף, הוא לא אומר לי כלום. אני יודעת כאילו מה עובר עליו, רק מדוח שהמורה שולחת הביתה, ואני פשוט רואה, היא כותבת. אבל כאילו, הרבה פעמים, נגיד, הוא מקבל פצע, יום אחד הוא נפל, קיבל פצע, הוא לא בא ואמר לי, אמא, יש לי פצע, והתחיל לבכות, פתאום ראיתי פצע. או נגיד, נפל לו שן, ופתאום ראיתי אותו בלי שן. הוא בתהליך עכשיו של החלפת שיניים, הוא בן 7. את צריכה לזהות אם הוא לא מרגיש טוב, אם הוא חולה, אם כואב לו הבטן, כואב לו הראש, את לא תדעי את זה לעולם. כמו תינוק קטן שכאילו בעצם את פתאום רואה שיש לו חום, ואת מנסה לנחש מה יש לו, אז ככה איתו. גם מבחינת רגשות, גם מבחינת אם הוא לא מרגיש טוב, גם מבחינת אם עבר עליו איזושהי חוויה, גם שמחה וגם לא נעימה, אין לי דרך לדעת את זה. גם כשאני פונה אליו ואומרת לו, כאילו תשתף אותי, איך היה וזה, זה כאילו לא עוזר, הוא לא מספר לי. הוא לפעמים יכול לזרוק כל מיני משפטים לחלל, אבל את לא מבינה מה קשור למה. מה הייתם רוצים שיקרה בבית שלכם? זה מה, לבחור מכל המערכת? המון דברים, אבל... מה הייתם רוצים שעכשיו, מה חשוב לכם עכשיו שיקרה? מה חשוב לי? צריך להתחיל ואז... אני הייתי, כזה אני אומר כבר באינסטינקט, חשוב לי מאוד שיפסיק להתפשט. כן. אני אומר לך כי זה נכון, יש פה הנושא גם שקשור מאוד לתחום ההתפתחותי שלו, יחד עם זאת, זה כל כך קונקרטי עבורי, בצורה מאוד ניכרת, וחשוב לי מאוד שזה יבוא לידי ביטוי. כי זה כאילו גבול אדום, הוא לא יכול להסתובב ככה. ממש. חשוב לנו מאוד לקיים גם את האורך שגרה, תגיד של כל המשפחה כולה, והנושא הזה הוא מאוד דומיננטי בכל התחום של המשפחה.
בוא נגיד שאני מביאה לו טיפול תרופתי של מלטונין, והוא לוקח את זה ובדרך כלל נרדם, אבל גם לא מדי מוקדם, באזור 9:30-10. אבל אם אני לא אביא לו את הטיפול תרופתי הזה, הוא יכול להיות ער עד 2-3 בלילה. נכון. וגם יכול להיות ער בלילות אפילו, המון פעמים. מאוד. קורה לנו הרבה. פתאום, בשעות הקטנות של הלילה. גם שהוא לוקח את המלטונין. הוא צריך השגחה. כאילו, זאת אומרת, ברגע שהוא קם, צמודה. את חייבת כאילו, זהו, הלך להיות הלילה. איתו. אם לא נהיה איתו, נקום בבוקר לביצים שבורות כל הבית הפוך. כאילו, ממש, כן. הוא אוהב נורא את הדברים של התחושה, של המרקם. בעצם אחד האתגרים זה גם הצורך בהשגחה מרובה. צמודה, כן. תמיד. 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 הוא יכול לטפס לשולחן. כן, הוא עושה דברים נורא מסוכנים. חומרי ניקוי, לגעת בחומרי ניקוי. אין לו הבנה כל כך. בגלל המוגבלות שכלית, אז זה כאילו צריך השגחה צמודה, הוא לא יודע מה מסוכן, מה לא מסוכן, מה מותר, מה אסור, הוא לא כל כך יודע. כאילו ממש כל דבר, הוא כל הזמן נוגע ומוציא. מה הוא אוהב לעשות? מה הוא אוהב לעשות? אז הוא אוהב דברים של תחושה נורא, כאילו דברים של תחושה של מרקמים, נגיד, אז הרבה פעמים הוא לוקח לי שמפו ונוגע בו, וכאילו הוא אוהב למרוח לעצמו על הגוף. הוא אוהב כאילו את כל הדברים שקשורים גם לסליים ודברים כאלה. אז דיברת על המקום של, תכף אני אראה, קודם כל גבולות, שבעצם באמת זה גבול אדום, כי כשאני מבינה כהורה מה הגבולות שלי, אני יודעת להעביר אותם הלאה ולשים אותם. אז גבולות מתחילים אצלי ואחר כך שמים אותם לאחר. הרבה פעמים הורים חושבים, אז נשים גבול לילדים שלנו, אין גבולות לילדים שלנו. ופה באמת להבין זה איפה הגבול שלי עובר, ואם הגבול שלי עובר ככה ואני רוצה לדאוג לרווחה של כל אחד מהילדים שלי, אז זה אחד הדברים החשובים להתחיל בהם. נכון. את דיברת על זמן ואנרגיה, באמת ההורות המאתגרת דורשת המון זמן, משאבים של זמן, זו התעסקות כמעט בלתי, זאת אומרת, המון זמן שמשקיעים בזה, המון אנרגיה, ההשגחה. בתקופות שהן לא שגרה זה עוד יותר בולט. נכון. כמו בתקופת החגים ודברים כאלה. נכון, שזה דורש יותר, שאין את הזמן והדבר הנוסף שאמרת שהוא חשוב מאוד מאוד, והרבה פעמים לוקח הרבה זמן להורים להבין את זה, זה באמת המקום של לדאוג לעצמי, לרווחה שלי, שאני, כשהם הולכים למסגרות, אז אני אדאג למלא את עצמי, לעשות דברים שאני אוהבת, ללכת לשתות קפה עם חברה, לזוגיות שלכם, שהיא עוגן, אחד העוגנים החשובים, לשמור על הזוגיות הזו, לשמור, לדעת, לדאוג לדבר הזה של הביחד. כן. לדעת שיש לי על מי להישען כשאתה חוזר הביתה, ולשים את הראש רגע במרכאות, כן, אבל בחוויה של רגע תיקח את זה ממני. וזה נראה שיש פה שותפות מאוד גדולה. כן, צריך להבין כמה דברים שבאמת הם סביב הלקות האובייקטיבית שלו, שזה האוטיזם. כן, דיברת פה על המקום שכל הורה רוצה, זה לדעת באמת מה עובר על הילד שלי, כן. איך היה לו בגן, איך היה לו בבית הספר, מה הוא חווה רגשית, מה הוא חווה מבחינת הכאב, אז קצת להכניס אופטימיות, שזה א' הנוספת, זה דברים שאפשר ללמוד אותם ולהבין. אם אנחנו נראה אצל האוטיסטים, תחשבו... עכשיו התחילו לעבוד איתו באייפד. אז זהו, אז יש גם... ממש בהתחלה. תראו, זה תחומים. תחשבו שזה כמו, יש ציור כזה של קרחון, תחשבו שזה, אני לא טובה בלצייר, אבל יש קרחון ויש את מתחת, זה מעל פני השטח, בסדר? וזה מתחת לפני השטח. והרבה פעמים אנחנו עסוקים כאן, בסדר? ומה שקשה לנו לדעת זה את מה שמתחולל כאן, מתחת לפני השטח. כי כאן מתחוללים המון דברים שאנחנו לא רואים במראית עין. אוקיי, אחד הדברים שהם, אבל לא רואים עליו. כי הוא באמת אין לו שום דבר, תסמונת דאון, רואים איזושהי צורה בפנים שלהם, איזשהו משהו בפנים שלהם. ילדים עם כיסאות גלגלים, אז יש שם את הכיסא גלגלים, או משהו שבעצם מעיד על נכות פיזית. ואצל ילדים על הרצף האוטיסטי לא רואים עליהם שום דבר. ואז בעצם האתגר הוא באמת להבין מה מתחולל פה מתחת לפני השטח. כשהרבה פעמים יש את החוויה החושית, בסדר? ואנחנו נדבר על זה בהדרכה שלנו. ואנחנו נדבר גם על הצורך בשגרה, את אמרת, כמה חשובה השגרה, בסדר? כמה זה חשוב. וזה מאוד מאוד חשוב, אוקיי? לראות את הדברים הטובים שיש בילדים שלנו.
זה החוזקות וזה הכוחות, ועם זה אפשר להתחיל בעצם לעבוד, כשאני יודע מה טוב בילדים שלי ולא רק מה קשה שם. הרבה פעמים זה דברים שאנחנו פחות משמיעים. אז קודם כל נראה שאתם באמת מעבירים את הערכים שלכם, ואחד הדברים שחשוב להתחיל לעשות זה לדבר את הערכים ולהבין מה חשוב לנו. כי אם אתה אומר שאחד הערכים שלנו באמת האמונה איך אתה אמרת, המקום הזה של בגדים על הגוף, אוקיי? שזה משהו שהוא באמת, אי אפשר שהילד יסתובב ערום בבית, זה לא צנוע, זה לא מחובר למשפחה שלנו, לאיך שאני רוצה לגדל את הילדים שלנו. אז אם זה ערך מאוד מאוד בולט, שם אתם צריכים להיות, ואתם צריכים להיות מכוונים, כל פעולה שתעשו לדבר הזה, היא תקדם את הערך שלכם. בסדר, כשאנחנו מדברים ערכים, הרבה יותר קל לנו להיות במקום הזה. בסדר? אז אני רשמתי את כל הדברים שאתם רוצים לעבוד עליהם. האתגרים שלכם הם לחלוטין אתגרים שבהחלט אפשר להתמודד איתם וליצור יש מהן, אוקיי? סביבה טובה ביותר. אחד הדברים החשובים באמת זה להבין, אוקיי, אנחנו נקבל הדרכה, אבל הטופ, הדבר שהוא בערך עליון, זה הבטיחות והביטחון של הילדים שלנו. בסדר? התמודדות יחסי אחים. בסדר? זה אחד האתגרים, אני חושבת שכל הורה באשר הוא, בטח ובטח המקום הזה של להיות הורה לילד שלי, בסדר? לילד המיוחד שלי. להבין מה זה אומר להיות הורה לילד מיוחד. מה המשמעויות של זה, מה המחירים ומה הרווחים. מה הרווחים של לגדול לצד ילד אח מיוחד בתוך הבית. איזה ילדים אחרים בבית אנחנו מגדלים כשהם גדלים סביב הדבר הזה. יש המון רווחים לגדול לצד אח מיוחד. בסדר? אז אנחנו נדבר על כל הדברים האלה בהדרכה. תודה רבה לכם. ואנחנו ניפגש. אם יהיה צורך שאני אשאל אתכם שאלות נוספות של הרחבה, אז בסדר? תודה. אז הנה הסיפור החברתי של אריאל. אני לובש מכנסיים וחולצה, אני לא מוריד בגדים. אסור להוריד בגדים בבית ספר, אסור להוריד בגדים בבית, אסור להוריד בגדים בחוץ. מותר להוריד בגדים במקלחת. זה כאילו הסיפור. טוב, אריאל הגיע מהגן, והדבר הראשון שהוא עשה כמובן, הוא הוריד בגדים, הוא רץ לאמבטיה, ויש לי פה אוברול שליאת, אוי אריאל! ליאת אמרה לי להלביש לו בהנחיית הורים הפוך עם האוחסן מאחורה, ואת הסיפור חברתי, אז בואו ננסה. יאללה, בואו נראה מה יהיה. מה שלומך? אתה רוצה לראות איזה סיפור אני הכנתי לך? בוא נספר ביחד סיפור, בוא, אנחנו נשארים עם הבגדים בבית, חמוד, לא. אני לא מרשה, אני יודעת מה אתה רוצה לעשות מתוק. כאילו כל היום בגן הוא לבוש, ואיך שהוא נכנס הביתה, הדבר הראשון שהוא עושה, הוא הולך להוריד בגדים, והוא לא מוכן להתלבש. אנחנו לא מוותרים לו, אנחנו מתעקשים ועושים כל מה שאנחנו יכולים. נעדכן אתכם. כל הכבוד לאריאל, ילד גדול. איזה מתוק, אנחנו לא מורידים בגדים. נספר סיפור, אני רוצה לספר לך סיפור. בוא נספר ביחד סיפור, בוא נספר ביחד סיפור לאריאל, בוא. תראו קטע, איך שכאילו הוא יודע שכולם יוצאים, עומדים לבושים מתוקתקים, אז הוא כאילו יודע שההתניה כדי שהוא יבוא איתנו צריך להתלבש, הוא אפילו משתף פעולה, הוא שם את הרגליים והכל. אבל כשאריאל החליט שהוא לא רוצה להתלבש, אז לא יעזור, הוא לא רוצה להתלבש. ויצאנו. הוא שמח, אריאל שמח. איך אתה שמח, איזה יופי. כולם רצים לאוטו. לאן הולכים? הולכים לחגוג יום הולדת במסעדה לארוחת ערב. בוא אריאל, יאללה. מתוק. אנחנו שמים בגדים על הגוף, לזכור. טוב, אנחנו פה בבית חולים אסותא, באנו לבקר את סבוש. כל הילדים הגיעו לבקר את סבוש, אני נמצא פה הרבה זמן. אריאל, בוא, הולכים לסבא. הולכים לסבוש. אריאל, בוא, עכשיו אנחנו הולכים. תביא לי יד לאמא. אריאל, בוא, אנחנו הולכים עכשיו. איך היה כיף? קנו לך בלון.
סטנדרט שהוא ברצפה, ואז אנשים כאילו באים, בואו, קומו. של מי הילד הזה? למה הילד הזה יושב ברצפה? טוב, אנחנו יצאנו מהבית חולים בדרך לברנצ'וס. נשב עם הילדים לארוחת ערב חלבית. אני הייתי רעב. רעב? גם אני. גם את? ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה עם אריאל, שבאמת יישב ולא יברח. ולא... מה עוד החששות שלך? שהוא יעשה. שלא ייקח למישהו קולה מהשולחן תוך כדי שהוא אוכל. בוא נגיד. זה קורה, כאילו זה פשוט קורה. שלא ישתתח באמצע המסעדה ושלא יוריד מכנסיים. כי ברוך השם עכשיו הוא עוד לא יוריד מכנסיים, זה עוד לא, אבל זה פתאום מגיע. אנחנו לא יודעים כאילו מתי זה יגיע, זה פשוט פתאום קורה. זה פתאום קורה, הנה. נסיך. יאללה. טוב, אנחנו פה התיישבנו בברנצ'וס. הנה יונתן, אוריאן חנה. הנה ספיר, ספיר תגידי היי. הנה אריאל. רגע, בוא נעשה את זה לפי הסדר. ספיר, אריאל, יונתן, ואוריאן חנה. אריאל זה מלח, לא אוכלים מלח. לא אוכלים. אנחנו נקרא למלצרית ואנחנו נגיד לה שאריאל רוצה מצטפוזים. מה עוד אתה רוצה? מה עוד אתה רוצה? רוצה פסטה? מצטפוזים? מה עוד? רוצה פסטה? כל הזמן הוא תופס את הסכינים ומנענע אותם בידיים. אתה צמא? עצם העובדה שאריאל יושב פה בכיסא, לבוש בבגדים, במסעדה שהיא פה מקורה כביכול, עם עוד אנשים וקצת רעש רקע, זה כאילו... זה נס, זה נס, זה קסם. הנה המיץ תפוזים. בוא תראה, הביאה לך מיץ תפוזים גדול, בוא. תראה, בוא תראה איזה מיץ תפוזים. הנה הוא חזר אלינו בזכות המיץ תפוזים. הנה הוא חזר אלינו. אריאל סיימנו, בוא הולכים הביתה. הגענו הביתוש. אלם, הוא לא רץ להתפשט. או שהוא כן רץ, בוא נראה. מה ממי? תוריד אותי, אמא. מה זה תוריד אותי? אנחנו... לא, אנחנו נשארים עם בגדים על הגוף, אנחנו לא מורידים. אנחנו עכשיו מחליפים לפיג'מה, אנחנו מוציאים את זה ושמים פיג'מה. אנחנו שמים פיג'מה. מה שלומכם? איך עבר? דורש, מאוד כאילו דורש, אבל אנחנו כאילו ממש... אמרנו, כאילו חייבים לעשות את זה, אין לנו ברירה אחרת. ספרו לי קצת, שתפו אותנו, אנחנו דיברנו בעצם בהדרכה שקיבלתם, אחד האתגרים שהבאתם בפגישות הראשונות, זה באמת ההתמודדות עם זה שהוא מתפשט כל הזמן. בהחלט. ואז בעצם קיבלתם הדרכה של מה כן לעשות. באמת, כמה חשוב לשמור על זה שבעצם לשבור התנהגות, שבגדים נשארים על הגוף, ואם אתה רוצה להיות בחוץ, אז אנחנו... אבל הנה, נכון, אתם זוכרים שאמרנו כמה חשובה לו החזרתיות הזו? וואו. זאת אומרת, כמה חשובה החזרתיות. אני גם כאילו משתמשת תמיד באותו משפט, כאילו. נכון. אתה רוצה לצאת החוצה, בגדים על הגוף. נכון. בגדים נשארים על הגוף, כאילו תמיד באותו משפט, אני לא כל כך משנה לו. יופי, אז בואו תספרו לי קצת על ההתמודדות. בואו נעשה מעין כזה... נבין מה היה, ננתח את מה שהיה ונראה מה אנחנו מדייקים קצת יותר. אז ההתחלה באמת הייתה לא פשוטה. צריך הרבה סבלנות והרבה כוח והתמדה. היה לי רגעים שנשברתי וכאילו אחד התרגילים שנתת לנו זה בעצם לאפשר לו להיות ערום ובלי בגדים, אבל במרחבים מסוימים, נגיד רק בשירותים. אז באמת לא ויתרנו לו, והוא היה בחדר הרבה זמן, וכל הזמן פתאום יצא מאריאל דברים אחרים שלא היינו רגילים. לדוגמה, פתאום הוא קרא לנו מתוך החדר, אבא, ובדרך כלל אנחנו לא רגילים שהוא קורא לנו. איזה מרגש זה לשמוע את הילד אומר אמא, אבא, כן, פתאום הוא ממש קורא, אנחנו לא רגילים, אף פעם הוא לא היה קורא לי אמא. כאילו בשם ממש, פתאום הוא צועק מהחדר, אבא. ואז ניגשנו אליו ואמרנו לו, אריאל, אתה רוצה לצאת החוצה? בגדים על הגוף. ואז הוא לא ישר הסכים, הוא היה מאוד עקשן. גם לא היה קל עם זה, כי הוא רגיל באמת... אז יש פה דברים שההרגל שלו נעשה כבר טבע.
ועכשיו כאשר מינפנו את זה, שזה טבע זה עם בגדים, מרגישים גם את ההתלהבות שבאה ממנו. מרגישים גם את החזון האישי שלנו כמשפחה תורנית ליישם בפועל, ושברוך השם אנחנו נחשפנו לתופעות על טבעיות. אני בחיים לא האמנתי שבאמצעות עקביות, בשיטת טיפול שבעצם נפרסה לאורך כל התהליך הזאת, אנחנו נצליח להוציא את הפוטנציאל כמו שזה יתרחש. ולראות שזה דבק בדיוק למסגרת שלנו, זה דבר שאין שבע רצון יותר מהורה, כאשר זה מתרחש. הוא מצליח, ממש נכון. ככה. ממש ככה. עדיין הוא מנסה לפעמים פה ושם, אבל אנחנו ישר מזכירים לו, אריאל, הוא מנסה כאילו לא... מה האתגרים בכל זאת? מה יש? הבנו שצריך להיות עקביים, הבנו שצריך להיות להתמיד בתגובות שלנו, הבנו שבעצם אנחנו רוצים ללמד אותו לשבור את ההתנהגות, נכון? דיברנו הרבה על לשבור את ההתנהגות. בכל זאת, מה האתגרים שהיו שם? כדי שנצליח לדייק. שבתוך התהליך הזה, בתוך הזמן הזה שתרגלתם, בואו נראה איפה היו אתגרים ונדייק אותם עוד קצת. ולפעמים זה כאילו הרבה פעמים מייאש. לפעמים את אומרת, רגע, הילד סגור בחדר 3 שעות וכולם בחוץ, ונגיד היה שבת ומשחקים בשולחן שבת וקידוש וזה, וכאילו בא לך לשחרר אותו שנייה, כאילו זה נורא קשה עכשיו לשים אותו, זה משהו שאף פעם לא עשינו. וכאילו גם הרבה פעמים היה התערבויות של הילדים האחרים בבית. דוגמה של ספיר שהיא הגדולה, היא כאילו אמרה, כאילו הגזמתם. הורים. כאילו היא התערבה. לטובת אריאל. זה קשה. תראו, יש כאן, אני אדייק את המקום הזה של היחסי אחים. יש פה את היחסי אחים שבעצם הם ביחד. אוקיי, זה תת מערכת בתוך המערכת המשפחתית. מהמקום שלו. ואז היא באה מהמקום שלו ואומרת, רגע, מה קורה פה? מה אתם עושים? ופה צריך לתווך, חשוב לתווך לספיר, שבעצם זאת עכשיו דרך שאתם הולכים ללכת, אתם הולכים בדרך הזאת, ולחבר אותה למטרה, אוקיי, שלשמה התכנסנו כאן. המטרה היא שאנחנו רוצים ללמד אותו, בסופו של דבר את אריאל, שזה לטובת כולם, שבגדים נמצאים על הגוף, וזה לטובתך ספיר, וזה לטובת כולם, וזה גם לטובתו, כן? כי הוא זה שירצו להיות איתו בסופו של דבר. הוא זה שחווה דחייה בסופו של דבר. כי אם הוא מתפשט, אז יש תגובה של הסביבה, והתגובה היא הרבה פעמים תגובה לא נעימה, ולא כיף לו להיות בתוך הדבר הזה. נראה שכיף לו להיות בתוך הדבר הזה, כי כאילו התגובות שלו, של צחוק ושל הנה אני מסתכל על אמא, אוקיי, משהו בתחושת שייכות שלו צריך לסדר שם. אוקיי, צריך לדאוג איך אני בעצם פועל לתחושת שייכות שהיא תואמת למקום שאני נמצא בו. אז באמת להבין שיש מקום ציבורי, ובמקום ציבורי אנחנו מתנהגים בצורה מסוימת, ויש מקום פרטי. מה זה אומר מקום פרטי? אוקיי, מה אני יכול לעשות במקום הפרטי כשאני לבד? מה זה מקום פרטי? המקום הזה של ליצור איזשהו מרחב, שהוא יודע שזה המקום שבו הוא יוכל להיות לבד, זה מאוד מאוד חשוב. לצד זה אנחנו דיברנו גם, תוך כדי תנועה, גם על המקום הפיזי, אוקיי? בסדר, אז אנחנו מכניסים לחדר שהוא כביכול, יש שם חדר כביסה, ויש שם חומרי ניקוי. אז הוא שפך לנו שתי דליים של אקולוגיה. ואני אומרת לך, עוד לפני שאת שמה אותו בחדר, ועוד לפני הבגדים, הדבר החשוב ביותר שצריך לדאוג ולעשות, זה לדאוג לבטיחות והביטחון, כי אנחנו לא רוצים לעשות משהו שיפגע בבטיחות שלו ובביטחון שלו. וככה אני גם מעבירה, תראו, הילדים האחרים גם מסתכלים עליכם. הם רואים את התגובות שלכם, הם בוחנים, הם יודעים, הם מסיקים מסקנות על מה מותר ומה אסור, ואיפה ההורים מגיבים ואיפה הם מעלימים מים. והם לומדים והם לוקחים את זה גם לעולם שלהם. ממש ככה. ואז הם גם יבואו לכם עם כל מיני דברים כאלה. היה באמת תקופה שחיכו אותם. יונתן בעיקר, חיכה את אריאל. הוא ראה אותו מתפשט, זה היה לפני נגיד משהו כמו שנה, יונתן היה בן 2, והוא כאילו, מבחינתו זה בסדר שילד מסתובב ערום בבית, כי הוא ראה כל הזמן ככה את אריאל. אז הוא גם התחיל לעשות ביצים, שאריאל היה שובר ביצים, אז הוא גם, כאילו הם שיתפו איתו, הם היו כמו שלישייה. עכשיו, אני כן רוצה לדבר, אנחנו רגע לפני סוכות, וזה עלה גם לא מעט. המקום הזה של המשפחתיות, אני יודעת שאחד הדברים החשובים לכם זה, כערך, זה המשפחתיות שלכם. זה להיות ביחד, זה לעשות ביחד, זה לצאת ביחד, כמשפחה. אבל מה קורה אם בסדר? מה קורה, זה נורא אמיץ לצאת לחגוג יום הולדת עם כל המשפחה, בתוך כדי תהליך.
הרבה הורים היו אומרים, לא, הוא נשאר בבית ואנחנו הולכים, אנחנו לא נכנסים לתוך התהליך הזה, זאת אומרת, צריך לראות... היה רגעים כאילו כיפים כמשפחה וזה, אבל היה גם הרבה רגעים של התמודדות. נגיד שהוא פתאום יצא מהמסעדה ונשכב החוצה, או פתאום ניגש לאישה שהוא לא מכיר והתחיל כאילו להציק לה. ממש. וזה... אז אני רוצה רגע להתייחס למקום הזה של מה קורה כשאנחנו יוצאים מהבית. בסדר? הרבה פעמים, וזה התלבטויות שמגיעות מהמון הורים. הרבה פעמים בעצם אנחנו מתלבטים. האם זה נכון? האם זה לא נכון? האם לקחת אותו? למי זה תורם? על הצורך של מי זה עונה? זאת אחת השאלות המרכזיות שאני רוצה שתתחילו להשתמש בה כשאתם מקבלים החלטות. על הצורך של מי זה עונה עכשיו, שאריאל יבוא איתנו לזה שהוא אירוע משפחתי. יום הולדת, מסעדה, על הצורך של מי זה עונה. האם זה מותאם? האם זה יציף אותו? מה יקרה לאחים הנוספים? או שזה בסדר גם להשאיר אותו בבית. אוקיי, עכשיו זה לא עונש להשאיר אותו בבית. קודם כל זה מאפשר לכם להיות עבור הילדים הנוספים בבית, שהרבה פעמים הופכים להיות שקופים, בסדר? אז זה קודם כל מאוד מאפשר לכם את הזמן איכות איתם, וזה מוריד באופן דרמטי את התגובות להתנהגות הלא נאותה שאנחנו רוצים אותה להכחיד, בסדר? והוא חווה הצלחה בזה שהוא מצליח להישאר בבית, אחד על אחד. אוקיי? או שמביאים בייביסיטר, או שאחד מכם נשאר איתו, בסדר? זה ידרוש מכם הרבה פעמים לקבל החלטות שהן קצת כואבות, של להתפצל רגע. בסדר? האם אני כאמא רק יורדת רק עם הילדים האחרים לגן משחקים, והוא נשאר בבית עם אבא, או להפך, אבא יורד איתם ואני נשארת עם אמא? עשינו את זה דווקא. חד משמעית. ואיך זה הרגיש לכם? עבד מצוין. בכיפור. באמת הרגשתי שזה כבר יותר מדי זמן לילדים בבית, וכאילו הם גם רצו נורא לצאת החוצה, לשמוע שופר בתפילת נעילה, הם מבינים כבר, הם גדולים. אז באמת אני ירדתי איתם לשופר, וכאילו ירדתי באזור נגיד 5, והוא נשאר עם אריאל. זה היה ממש... ואיך זה הרגיש לך? זה כאילו, כולם מרוויחו מפה. כאילו זה היה לי קצת קשה עם העובדה שכאילו הוא לא היה בבית כנסת ולא זה, אבל כאילו אין מה לעשות. הוא לא היה בבית כנסת, אריאל היה בבית, בכל זאת המשפחה שלי לא ביחד, שזה משהו שמאוד חשוב לה. כן, אבל מצד אחד כאילו באמת התפצלנו, ואז כאילו הילדים האחרים כן הרוויחו. לא התאכזבו שהם לא יצאו החוצה. והוא נשאר עם אריאל בבית. אני קוראת לזה, הרוויחו דקות קצת של שפיות ונורמליות. בדיוק. זה הדקות של השפיות והנורמליות, זה אחד הדברים... יש פה את הקטע של נופשונים, שכאילו זה עדיין קשה לנו לעשות. לא יודע, צריך לחשוב על זה. אנחנו נחשוב על זה, אנחנו נתבשל עם זה ונחשוב על זה, אבל באמת אני חושבת שזה אחד הדברים שזה לא, אני רוצה שתראו את זה לא כמשהו שהוא עונש. אני רואה שתראו את זה כרווח. הוא הולך לעשות כיף, הוא הולך לקבל התייחסות אישית, הוא הולך לקבל זמן כיף, ואתם הולכים להרוויח זמן. באמת, המון שנים לא היה לנו שולחן שבת כאילו נורמלי. או נגיד חג, פסח, ליל הסדר, נורמלי. זה מגיע לכם, זה מגיע לו. יש מקומות נפלאים שהוא יקבל מענה לצרכים הייחודיים שלו, ואתם לא זורקים אותו מהבית, אתם לא מוציאים אותו מהבית. בסך הכל, שולחים אותו לאיזה נופשון. כשתחליטי לעשות את זה, כשתבחרי להיות כבר ולעשות את הצעד הזה, היום הזה, הרגע הזה, השלב הזה שאת נפרדת ממנו פיזית, ממש באותו רגע, הוא רגע מאוד קשה, בסדר? אבל את צריכה לבנות לעצמך את המחשבות החיוביות ואת האמונה והאופטימיות, שבעצם יש פה רווחים של כולכם ביחד. ילדים בכל גיל. הרבה פעמים כאילו ההתמודדות, זה לא רק לנו כהורים, זה גם כאילו להם. כל המשפחה. זה ההורים, זה האחים, שהרבה פעמים האחים האלה הופכים לאותם אחים שקופים. בסדר, אבל אם אנחנו נסכם ונחזור, אז אני כן רוצה באמת שתשתמשו בסיפור החברתי. אני יודעת שזה קשה ואני יודעת שהוא יתנגד לזה בהתחלה. אבל כן תיקחו את העוגן החזותי הזה שהוא מאוד משמעותי וקריטי לילדים על הרצף האוטיסטי. בסדר, העוגן החזותי והוא עובד ככה גם בכיתה. בסדר? העוגן החזותי מאוד משמעותי כי הוא גם רואה את זה כתוב על הדף. למילה הכתובה יש תוקף. נכון. בסדר? וככה עובדים אותו בבית ספר. ופתאום זה נכנס הביתה. מה פתאום אני לא רוצה שזה ייכנס הביתה? זה לא שייך לבית. בסדר? אבל כן לנסות כל פעם לטפטף את זה, ובלי הרבה מלל. כמו שאמרתי, לא להציף במילים. בגדים נשארים על הגוף. לדייק, להוריד מלל, בסדר? לנהל את הרגשות שלנו, אני יודעת שזה סופר קשה. להשתמש בסיפור החברתי הזה,
ולא לשכנע, בוא תקרא סיפור חברתי, אנחנו רוצים... לא, שזה יהיה בזרימה, בסדר? שזה יהיה כזה תוך כדי. לא להתחנן לפניו, לא לבקש ממנו, לא לעשות איתו משא ומתן. תוך כדי, בגדים נשארים על הגוף, אני מקריאה מתוך הדף, הוא לא חייב להסתכל על זה. הוא רק שומע, והוא יודע שזה גם כתוב. ובאמת, לשמור על המקום הזה שאת נותנת לעצמך, אתם נותנים לעצמכם, אתם ממלאים את עצמכם. כל הזמן למלא את הכוחות. זה כמו דלי, שאם את פותחת את הברז והוא מתמלא, ואת לא סוגרת את הברז, בסופו של דבר הדלי הזה גולש, ויש הצפה וזה מתפוצץ, ואז קשה לאסוף את כל המים האלו, אז צריך כל הזמן לדאוג לרוקן את הדלי. כל הזמן רגע לצאת עם חברה, רגע לצאת עם זוגיות, להביא בייביסיטר, לנשום, לעשות משהו שאני אוהב, כדי שאנחנו נבוא. משהו אחד שאת לוקחת מהמפגש היום. מה אני לוקחת? להתמלא בכוח, להתמיד, לא להתייאש. לדעת שזה כאילו תהליך שבסופו של דבר זה שווה. כי רואים תוצאות. לטווח הרחוק זה יהיה שווה, נכון. זה אומנם יהיה עכשיו חודש קשה, או חודשיים, לא יודעת כמה זמן שזה לא ייקח, אבל בסופו של דבר זה כאילו שווה את התוצאה. נכון. כי באמת אי אפשר לאפשר לו את הדבר הזה.